אז הבחורה הזאת היא מקום חמישי בעולם בקרב מתחרים מטורפים. אני לא יכול ללמוד איזה פארטנר אחד כאן איפשהו, לא יודע איך הוא מסתדר. היינו שם. הבחורה הזאת היא, לא יודע שהיא יפהפייה, היא גם חכמה בטירוף. עכשיו מסיימת תואר בירושלים. סיימה את התואר בירושלים. הבחורה משקיענית, עושה שמות בארץ בעולם, יש לך חבר יפהפה למות עליו, ואני אעזור, עוברת עכשיו לתל אביב, איזה תענוג יותר טובה אלינו. גרוז אותו אוכל גם כן. בקיצור, חברים, לא יצא לכם להכיר, תכירו למזהב של בן אדם, באמת טהור, טהור כזה, לא מכיר הרבה בנות מדהימות כמוה. תראו איך היא מתרגשת, חברים, תעשו לה כל כך הרבה שמח, כל כך הרבה אהבה, תתגיע לה, והמון מזל טוב לטלי! Oh!
קונגרס הבקר הישראלי.